זה סופר פיג. סופר פיג, אשר הייתה סדרת המאו שוג'ו הראשונה ששודרה בישראל, עומד לקבל אדפטציה חדשה. סדרת הפרודיה עקבה אחר ילדה צעירה בשם קארין, או קסי בגרסה האנגלית, אשר בשונה מסדרות מאו שוג'ו אחרות, נהפכה לחזיר מעופף, ונדרשה לעשות מעשים טובים למען הקהילה, אחרת תהפוך לחזיר אמיתי לנצח. רוב צוות ההפקה המקורי חוזר, ביניהם סוזוקי טקיושי, אשר זאת תהיה הסדרה הראשונה מ-38 שישמש בו בתור במאי. וקאטו הירומי, אשר היה מעצב הדמויות, שמש הפעם גם בתור במאי האנימציה הראשי. זאת לאחר שהספיק לעבוד גם על עיצוב הדמויות של קובטו, ושימש כבמאי האנימציה הראשי של סדרות מוכרות כמו גילטי קראון, ועונתה השנייה של תוארו מג'וסונו אינדקס. סדרה צפויה להתחיל את שידוריה בתחילת יולי הקרוב. מיאזאקי יוסה, שלום צ'אן. שגרירות ישראל ביפן החלה לפרסם סרטונים קצרים, אודות מעלליהן של זוג החיות, אשר נוסעות לישראל לאחר משבר בזוגיות של אחת מהן. שם, הן מבקרות ומטיילות בשלל המקומות המעניינים ביותר שמדינת ישראל יכולה להציע, כשהיונה שלום צ'אן מספקת הסברים לצופים על המנהגים השונים. לאחר ההצלחה המסחרת של הסרטונים, בשיתוף פעולה יוצא דופן של שגרירות ישראל ביפן, משרד התיירות הישראלי, וחברת אל על, המפעילה שני קווים סטירים בין ישראל ליפן, יופק סרט אנימציה באורך כמעט מלא, אשר יוקרן בטיסות של אל על בדרך אל ישראל בעברית, אנגלית, ערבית ויפנית. אבל מה בכלל עשוי להיות מעניין בכל הסיפור הזה? אלמלא סטודיו ג'יבלי נזכר כדי לבצע את הפרויקט, כנראה שלאיש לא היה אכפת בכלל מאנימה שתשודר בטיסות מיפן לישראל. אבל אפילו יותר מרשים בכל הסיפור הזה, שמיאזאקי, הבמאי זוכה האוסקר בכבודו ובעצמו, יביים את הסרט לאחר שהודיע על פרישתו בפעם החמישית או השישית במהלך השנה שעברה. אז, אולי הפעם, הדרך ליפן עבור האוטאקו הישראלי הממוצע, תעבור באמת דרך אל על, ולא דרך חלופות רוסיות או סקנדינביות למיניהן. או לפחות בדרך חזרה. פסיקת רבנים, מותר להקשיב למיקו הצונה. קריפטון פיוטשר מדיה הודיעו בתחילת החודש הקודם שהמוצרים שלהם, הידועים בשם ווקלוידים, קיבלו הכשר מרבנות אוסקה לשמש בתור תחליף לשמיעת שירת נשים, אשר נחשבת על ידי היהדות לפעולה שיש בה בעייתיות הלכתית. הווקלוידים כבשו את העולם בסערה. תוכנות מחשב אשר יכולות להחליף זמר בשר ודם, ובכך לתת ליוצרים יכולת להפיע חיים בשירים שכתבו. ביניהם, הווקלוידית מיקו הצונה, שזכתה להופיע בשלל סדרות אנימה המבוססות על שירים שנכתבו עבורה, והיא הפכה מההופעה עבור ליידי גאגה. עכשיו, מסתמן כי קריפטון ישיקו החודש זוג ווקלוידים עבור קהל דובר היידיש, אשר עד כה לא יכל להקשיב לשירת נשים עקב האיסור ההלכתי. אלו המקווים כי בזכות המהלך של קריפטון נמצא את עצמם ווקלוידים דוברי עברית, התאכזבו לשמוע כי אין כרגע כוונה לייצר ווקלוידים כאלו. בעיקר בגלל שבארץ הרבנות פחות התלהבה מהרעיון. אך ניסיון העבר מראה שגם לרבנות בארץ קשה מאוד להתעלם ממשהו פופולרי בגולה. ככה שמי יודע, אולי היום הזה עוד יבוא. זהו, זה הכל להיום. אנחנו מקווים שלא רק אנחנו נזכרנו שיום אחד באפריל. חושבים שיש סדרה ששכחנו להזכיר, יש לכם הצעות לעוד סדרות שכדענו להמליץ עליהם, כתבו לנו בתגובות. אם אתם רוצים לתרום לקידום המנגזין, שלחו הודעה למייל שמופיע על המסך או בפרטים למטה, ובינתיים אל תשכחו לעשות לייק, לשתף, ונתראה שוב בקרוב.